בלי זום בחודשים האחרונים כנראה שהיינו עוד יותר מדוכאים ומדוכדכים, אבל אם חשבת שזום זה רק טוב, הנה אביטל דורד אושר, שהיא ארגונומית ראשית במוסד לבטיחות ולגיהות, והיא תגיד לכם שלזום יש גם השלכות לא טובות. שלום לך, גברתי. שלום, שלום, מה שלומכם? מה יכול להיות לא טוב בזה שהנה את עכשיו בזום ואני פה באולפן ואנחנו מדברים ומעבירים מידע? איפה הבעיה? נכון, אז לגמרי אתה צודק. זה מאפשר לנו באמת להמשיך בשגרת חיינו עד כמה שאפשר בתקופה האחרונה, אבל באמת שומעים ככה המון המון תלונות של אנשים על עייפות, שזה כל כך נפוץ, שזה חוקרים מצאו לזה שם וקוראים לזה עייפות זום. זה עד כדי כך נפוץ שאנשים מרגישים את זה. עייפות זום, אוקיי. כן, יש את זה, זה ממש המון מחקרים עכשיו. אז ממה זה קורה בעצם כל העייפות הזאת? גם פיזית אנחנו יושבים יותר, אנחנו יותר סטטיים. העומס הסטטי הזה על השרירים שלנו בעצם גורם להמון המון בעיות בריאותיות בסופו של דבר. ב-2012 ארגון הבריאות העולמי הכריז על ישבנות כמגפה עולמית. ישבנות אנחנו... מגפה עולמית, חברים. תקשיבו טוב טוב למילה הזאת. ישבנות. והיום אנחנו... יושבנות. יושבנות, כן. יושבנות. והיום אנחנו אפילו יושבים יותר. עשו מחקר בסין בתקופת הסגר, וראו שאנשים יושבים, אם יושבו לפני כן 20% נגיד מהיום, היום יושבים כמעט 65%, ואנשים משתמשים בהרבה יותר מסכים לעומת הזמן שהיה לפני הסגר. זאת אומרת, ראו שם בסין ספציפית, שאנשים משתמשים 30 שעות יותר בשבוע במסכים לעומת שבועות שלפני הסגר. יאו ורדי, יאו ורדי, כמו שאומר. כן, זה מטורף. פרופסור אידלמן רוצה לשאול אותך משהו. לא, השאלה, האם אנשים יודעים את הכללים? קודם כל, ילדים חייבים לדעת מה שנקרא 20-20-20. כל 20 דקות חייבים להסתכל 20 שניות, במהלך 20 שניות למרחק של 20 פיט, שזה 6 מטר ומעלה. יותר מ-6 מטר, וזה מה שמאוד קל לזכור, ואנשים צריכים להשתמש בזה, להתנתק מהמסך ולהסתכל למקום פתוח, 6 מטר ומעלה. 20-20-20. זה הזדמנות להזכיר לאנשים. אנחנו הרי נלחמים, זה התמכרות למסכים, וזה חלק מהתמכרות. אגב, אני מסתכל על ילדים קטנים. ילדים קטנים שהיו להם שיעורים בזום, אחרי כמה זמן התנתקו מזום. הם מרגישים שהם לא יכולים להיות כל הזמן מנותקים לזה. אחר כך עם הזמן, לצערנו, הם מתמכרים. אביטל, אז תני לנו קצת... 20-20-20, 20-20-20, תזכרו כולם. זה אחד שקיבלנו, מה עוד? אז זה חוק מעולה, ובאמת אם מגבילים את הזמן של המסכים על העיניים, אפשר גם להגביל את הזמן שאנחנו נמצאים במנח הסטטי הזה ובישיבה. אם אפשר, יש לכם ככה רצף של פגישות לאורך היום, תנסו לרווח את זה, כמו שבחיל הכושר אנחנו עושים סטים, כל כמה זמן עושים איזושהי הפסקה, גם עם מסיכות זום. יש הבדל מאוד משמעותי, אנחנו יושבים 4 שעות רצוף עכשיו, וככה משוחחים, שזה באמת יכול להטיש בסופו של דבר, לעומת אם אני עושה חצי שעה שיחה, הולכת אולי אפילו מעבירה שיחה אחת לטלפון קצת, לעשות את זה יותר דינמי, ללכת בבית עם הטלפון אם אפשר, אם אפשר לרווח בין ה... זום, וכמובן למקם את הסביבת העבודה שלנו, לשים את המסך שהוא בגובה של העיניים. יש נטייה שאנחנו מתרכזים, ולפעמים גם אנחנו לא רואים את הצד השני, אך להתקרב יותר עם המסך, זה ממש יכול לפגוע לנו בשרירי צוואר ובשכמות, ויש המון תלונות לזה לאחרונה בעקבות השימוש המרובה במסכים. אז דבר אחד, באמת לסדר את הסביבת העבודה, שתתאים לנו בגובה העיניים, זה נותן גם אשליה של ממש שיחה ככה בגובה העיניים, מה שנקרא. לנסות לעשות הפסקות כמה שאפשר באמת בין השיחות, וגם לנסות קצת להגביל אותם. אם אפשר לעשות חלק מהשיחות בטלפון, אם אפשר לבצע חלק מהשיחות בעמידה, למשל לשים את המסך מחשב, על איזה כמה ספרים או משהו כזה, או על הקרש גיוץ או משהו ככה גבוה בסביבת הבית, כדי באמת לעשות חלק מהשיחות בעמידה ולהפחית את הישיבה. אז זה ככה קצת להפחית את העומס הסטטי שלנו לאורך היום. כמובן, כן לנסות להמשיך לזוז גם בבית. אנחנו עובדים מהבית ולא מהעבודה. נחסך לנו הזמן של הנסיעות, של הפקקים, של הלתת, תנצלו את הזמן הזה, באמת לזוז קצת יותר בסביבה של הבית. אנשים, באמת זה משפיע המון על הבריאות,
המצב הזה שנקלענו אליו, לא רק בגלל הקורונה הזה הסכנה, זה באמת מסוכן בריאותית, משפיע על זרימת דם, על באמת כן. המון דברים. אביטל, נסתפק בדברים האלה, כמו שאומרים אצלנו, בשלב הזה. תודה רבה. תודה על הטיפים האלה. כדאי לכם לצפות בהם וגם ליישם, לפחות חלק, וכמובן, 2020 של פרופ' אידלמן.